שלום לכם, כאן גל מג'י-אץ' גיימס. ברוכים הבאים לפרק 10 של בואו נשחק GTAV אונליין. החלטתי בתור פרק 10 לעשות לכם את הפלקה ג'וב, ההייסט הראשון. אני פה נמצא עם שי, כי זה הייסט רק לשניים. כן, גם ללכת על הייסט ייצוגי במקום לעשות את הייסט מגדולים, משהו קטן. מה לעשות, זה ייקח לי הרבה זמן. אני אגביר קצת את הטלוויזיה שישמעו את מה שלסטור אומר. goes to the specific safety deposit box, then you get out of there, you get in that fast armored car, and you get the hell out of that place. Then once you're clean, once you got no heat on you, come see me, give me the box, and you get paid. Hmm? Okay. You know, like I said, it is your first time, so don't expect too much. There are wild, insane, mind-blowing orgies in your future. Orgies. But you know, we all gotta start somewhere. Good luck. טוב, אז אני דרלר, אתה דרייבר, רק תן לי לראות שזה נכון, כי זה קטע ממש קטן. כן, זה דרילר ודרייבר, אל תדאג. תעשה 60, תעשה 50. כן, יאללה. בוא נעשה את זה הוגן, 50-50. אוקיי. You ready? יש את המניקים האלה שאתה אומר להם אני רוצה לפחות 25% ואז הם מעלים לך ל-25 ומורידים לך את הכל. ומורידים שוב, אז אתה כבר צריך ללמוד לאיים עליהם על החארות האלה. אני אקח אייסט אאוטפט שבניתי. אני אקח את הגנגסטר, עוד לא בניתי חליפה מיוחדת להייסטים. ואני אביא את הביזון שלי. למרות שאנחנו נוסעים בקרומה, אז מה זה משנה? לא, אם לא. בטעות הבאתי את הדובסטה, אז אני אעלה איתך. מה ההבדל? לא, בא לי. נכון. אבל מה זה, יש לי איזה מין לוגו משונה לחולצה. לא לך? חתול על כל החולצות שלי. טוב, לא משנה, אני אסיים בדומסטה שלי. אני אסיים בביזון שלי. גם ככה אנחנו הולכים לקחת את הקרומה, אז מה זה משנה? וואו, אתה מצלם את זה באיכות יפה. כמעט כמו המצלמה הקודמת שהייתי מצלם איתה. אוקיי, הגענו. אתה הדרייבר. האמת שזה להיות דרייבר. מה? זה כיף גם עם הדרילר, גם דרייבר. כן. פשוט אתה יודע, הדרילר פרויץ את הכספת ובא לי שהצופים יראו איך זה. כן, זה הרבה יותר מעניין מלעצור אותם ולהפעיל את הדרייבר. למרות שאחרי זה הדרייבר עושה את כל האקשן בחלק השני, הוא בורח מהשוטרים ומגיע לקארגו בוב. ספוילרים. טוב יאללה, אני מתחיל לעבוד פה על המיני האקים האלה. אוקיי. יאללה.
הראשון קל יחסית, האחרים קשים יותר לפי מה שאני יודע. ראשון עברתי, אחד נפתח. זה כמו איזה משחק רטרו. פתח לזה דרך מה זה משונה לעשות האקים, אבל זה עובד. לא! הייתי, אבל השני קצת קשה. כן, השני והשלישי קצת קשים, זה לוקח כמה ניסיונות. מדי פעם. הופה, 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 יש, עברתי את החלק המסובך. פשוט הוראות למטה, למה צריך גם את לסטר? סתם בשביל הקטע. הופה. ווואי וואי, נאמבר 3. אה, אני מתחיל, וואי. עכשיו אתם הולכים לצד ימין, וואי, איזה מבלבל זה. גל, עוד חצי מייל אנחנו בבנק. אז תחכה עד שאני אסיים עם השלישי לפני שאתה מגיע לשם, כי זה קצת, וואי. תגיד, על מה אתה נוסע שם? אני מרגיש את כל הרעידות בשלט. מה, אתה נוסע שם נסיעת שטח? וואי וואי וואי. תגידי מתי השלמת את הסטאר האחרון. השלמתי אותו, וואי זה היה קשה. זה כאילו את האק האחרון, מתי? כן. What the fuck is going on? הפרצוף המטריד של אסטר? גם וגם האק המשונה הזה שאני לא... אוקיי, זה כאילו האק אחד ענקי. והפרצוף המטריד של אסטר עף לי פה על הפנים כמו הלוגו של ווינדוס משנת 90. שי? אני מחוץ לזה. אני מחוץ לזה, אפשר אם תפסיק לנגן כמו איזה רוקיסט מזויף ופשוט לעלות על הקרומה? גם ראיתי, אוקיי, הבנתי איך כל ההק הזה הורכב, אבל הטריד אותי הפרצוף של אסטר להגיד את האמת. זה לא שהוא לא הטריד לפני שתי שניות כשהוא הסביר את המשימה. אוקיי, אבל כשאתה רואה את הפרצוף של אסטר אף לך כמו הלוגו של ווינדוס 99, זה קצת מפטריד. טוב, יאללה גל, תקשר לך הרע הזה בפלאפון. אוקיי, יאללה. סתם, זה לא חרע, זה כיף, וייס כזה מתאים ממש. למה? למה הפרצוף של אסטר מכוער כזה? What the fuck is going on? טוב. מסק. אולי, put the mask. And get out. קדימה. גל, לפני שנכנסים, גל. מה? אם רק אחד ישרוד, הלוואי שזה יהיה אני. לא, הלוואי שזה יהיה אני. לא, הלוואי שזה יהיה אני. לא, אבל אני רוצה. טוב, אני מוריד את המצלמות, לך, טוב, יאללה. לך, קדימה, את בזבז זמן. תשאיר אותם. למה יש... זה שם לי אוטומטית סיילנסור על השוטגן. טוב, יאללה, אני מוציא את הביג שלי, את המקדחה היפה הזאת. אוקיי. תזכור, אל תיקח את זה עד הסוף. כן. וואו, רגע, זה מתחמם. אוקיי. הנה, כאילו צריך לדחוף את זה רק חצי. תראה, וואי, אני עושה את זה ממש חלק. זאת פעם ראשונה שאני עושה את זה, ותראה, זה הולך לי ממש חלק, אוקיי? רגע, זה טיפה התחמם? וואו, שנייה. קדימה מקדחה. פול גז, פול גז, קדימה. כבר פרצתי את השלישי, כאילו פרצתי את הכניסה וכבר פרצתי שניים מתוך ארבעת המנעולים שיש. יפה, רגע. רגע, צריך לתת לה קצת להתקרר.
וואו. אוקיי, גם השלישי הלך. מה? לא שומעים אותך. אתה עושה את זה מהר. הנה, כבר הוצאתי את התיבה. לך לקרומה. אבל לא, זה אני עדיין משתכבה... אוקיי, בוא. תזכור לא להרוג אותם. כן. קדימה. יצאת מהמק? כן, אני כבר בתוך הקרומה. חבר הבא, אני רבה עם קצת. לחפות עליך. נו, אפיפיסט, הכל מה מדלג עליו. אוקיי. What the fuck? נו, הוא לא יורד לי עליהם, כי הוא כל פעם מסובב את הרובה לכיוון אחר. כאילו, זה קצת מעצבן לראות מתוך הקרומה, בגלל שזה כאילו ארבו את זה. אז אישה יש בו לתחלונות. תעבור, פה! אני עושה מעברים יחסית חלקים. פה, פה. חוץ מהראשון, הראשון היה... וואה! בול בראש פגעתי, בול בראש של הנהג. אוקיי, הנה הקרגו בו. הנה, הוא רק יורד, הגעת מוקדם מדי, כאילו. מה זה משנה? אני גם שם לפספס אותו. נו, כמה זמן לוקח לו להוריד מנגנט? נכנס מתחת. אוקיי, נייס. סיימנו. הייסט קליל, חמוד כזה. ועכשיו הולכים לשתות בירה. נכון. הנה הוא שולח אותנו מכאן עם הקרומה, מוחזקת את זה. הייתי רוצה לדעת אבל לאיפה הוא לוקח אותנו, כאילו איפה הוא מנחית אותנו. נראה לי הוא לוקח אותנו ללב ים, כדי שהמשטרות לא ימצאו אותו, ואז הוא מחזיר אותנו חזרה, מנחית אותנו וטס. ביד הזה של לסטר. הוא רואה, הקרומה נמצאת פה לידינו. אוקיי. סתם, השערה פרועה. לך תדע, אולי זה לסטר היה במסוק. לא, זה לא. אחרת הוא היה איתנו ברכב ולא פה. עכשיו את זה. שמע הגיוני דווקא. הייסט פסד. אתה עשית את הפלטיניום? מ-43,000. אקטואל טייק. אוקיי, 71,880. ויאללה, ניסיון הראשון, אתה יודע מה זה כיף? לעשות את זה ככה בלי להיפסל? כשעשינו את האייסט השני והשלישי, אז האייסט הראשון זה בלי שום בעיה. כן. מה זאת אומרת שאתה יכול לצלם רק ביום מסוים בשבוע שתהיה? שישי, דמו, כן. הנה, עכשיו אנחנו עושים פה מסיבה פאב. והם 71,000 חדשים שייחסו לנו לבנק. בקטנה. זה כאילו אתה מעביר כסף של הפלקה, של הפלסה, או פלקה, איך שלא אומרים את זה, פלקה ג'וב. אתה מעביר את זה מהפלקה בנק למשמו, למייז בנק. זה מצפר אותי שהם פשוט לא משאירים את כל הדברים שהם ייצבו גם בפרימוד. יצאנו מהפאב הזה, אני רוצה להיכנס לתוכו, אתה להיכנס. סטורי מוד. כאילו, באחד מימוד בסטורי מוד. יש תא לחנות משטרה, אני עושה את מטוסים. למה רוקסטאר? למה אתם לא נותנים לנו להגיע למקומות האלה גם בפרימוד? זה יכול להיות ממש כיף. מה, לא? באמת כן. לטייל בנוסעת מטוסים שיש בלב ים, להיכנס לתוך הפאב הזה. סתם, מה יכול להיות מגניב? וופו! טוב. אז זה היה פרק 10 של בוא נשחק GTA Online הייסט אמיתי. מקווה שנהנתם מהסרטון ונתראה בסרטונים הבאים. ביי. יאללה ביי.